בנזומה. חכם הלומד מכל האדם שנאמר מכל מלמדי סקלתי כדבותיך שיחה לי. איזה הוא גיבור הכובש את יצרו, שנאמר טוב ערך הפיים מגיבור, ומושל ברוחו מלוכד העיר. איזהו השיר השמח בחלקו, שנאמר הגיע כפיך כי תאכל, אשריך וטוב לך, אשריך בעולם הזה וטוב לך לעולם הבא. איזהו מכובד המכבד את הבריות, שנאמר כי מכבדי אכבד ובוזי יקלו. בן ורץ למצווה קלה ובורח מן העברה, שמצווה גוררת מצווה ועברה גוררת עברה, שזכר מצווה מצווה וזכר עבירה עבירה. הוא היה אל תיבז לכל אדם ואל תמפליג לכל דבר שאין לך אדם שאין לו שעה, ואין לך דבר שאין לו מקום. רבי לוי תעשי שבני מאוד מאוד ושפע לרוח שתקבז אנוש רימה. רבי יוחנן מברוקה כל המחלל שם שמיים בסתר וברעים ממנו בגלוי, אחד שוגג ואחד מזיד בחילול השם.
רבי ישמעאל בן רבי יוסי. אומר הלומד על מנת ללמד, מספיקים בידו וללמוד וללמד, והלומד על מנת לעשות, מספיקים בידו ללמוד ולמד לשמור ולעשות. רבי צדוק אומר, אל תפרוש מן הציבור ואל תעצמך כעורכי הדיינים, ואל תעשיה עטרה להתגדל בה, ולא הקרדום לחפור בה. וכך היה אלי לומר, ודי שתמש בדגה למדת כל הנלם דברי תורה, נותן חייב מן העולם. רבי יוסי גוף ומכובד על הבריות, וכל המחלל את התורה גוף ומחולל על הבריות. רבי ישמעאל בן חוסך עצמו מן הדין, פורק ממנו איבה וגזל ושבוע תשב, והגס ליבו בהורה, שוטר רשע וגס רוח הוא היה. תדן יחידי, שדן יחידי אלא אחד, ותאמר קבלו דעתי שרשאין ולא אתה. רבי יונתן אומר, כל המקיים את התורה מעוני סופו לקיימה מעושר.
וכל מטר זרם מאושר, סבול ותלה מעוני. רבי מאיר אומר, הבא ממעט בעסק ועסוק בתורה, ובשברוח בפני כל האדם, ואם בטלת מן התורה, יש לך בטלים הרבה כנגדך, ואם עמלת בתורה, יש לך הרבה לתן לך. רבי נדר בן יעקב אומר, העושה מצווה אחת קונה לו פרקליט אחד, ועובר עבירה אחת קונה לו קטגור אחד. תשובה ומעשים טובים כתריס בפני הפורענות. רבי יוחנן הסנדלר אומר, כל כנסייה שהיא לשם שמיים סופה להתקיים, ושאינה לשם שמיים אין סופה להתקיים. רבי אלעזר בן יחבו תלמידך חביב עליך כשלך, וכות חברך כמורה רבך, ומורה רבך כמורה שמיים. רבי יהודה הווה זהיר בתלמוד, שגת תלמוד עולה זדון. רבי שמעון שלושה כתרים הם, כתר תורה וכתר כהונה וכתר מלכות וכתר שם טוב עולה על גבי הם.
רבי נאורה. בגולה למקום תורה ותאמר שתבוא אחריך שחבריך יקיימו עבדך ואל בינתך אל תשאר רבי ינאי אומר אין בידינו לא משלבת הרשעים ואף לא מסורי הצדיק kim rabbi mata bin harash omer hebe magdim bishlom kol adam ve bezanab לאריות ותירוש לשועלים רבי יעקב אומר העולם הזה דומה לפרוז דור בפני העולם הבא התקן אשמח בפרוז דור כדי שתכנס להתרקלין הוא היה יפה שחד בתשובה מעשים טובים בעולם הזה מכל חיי העולם הבא ויפה שחד של כל התרוח בעולם הבא מכל חיי העולם הזה רבי שמעון בן אלעזר אומר אל תרצה חברך בשעת כעסו ואל תנחמהו בשעה שמתו מוטל לפניו ואל תשאלו בשעת נדרו ואל תשתת לראותו בשעת כלכלתו שמואל הקנטן אומר בנפול אוהבך תשמח וביקש לו על הגל לבך
דירי אדוני דירה בעיניו ושמע עליו אפו. אלישע בן אבויה הלומד ילד למה הוא דומה, לדיו כתובה על נייר החדש, והלומד זקן למה הוא דומה, לדיו כתובה על נייר מחוק. רבי יוסי בר יהודה השקיף הרב בבלי אומר, הלומד מן הקטנים למה הוא דומה, לאוכל ענבים כהות ושותה יין מגיתו, ולומד מן הזקנים למה הוא דומה, לא אוכל ענבים בשולות ושתי עין ישן. רבי מאיר אומר, אל תסתכל בקן כאן אלא במה שיש בו, יש כאן כאן חדש מלא ישן, וישן שאפילו חדש שאין בו. רבי נזר כפר הקינה והטבה והכבוד מוצאים את האדם מן העולם. הוא היה הילודים למות והמתים לחיות, והחיים לדון לדע ולהודיע ולהיוודע שהוא אל הוא היוצר, הוא הבורא, הוא המבין, הוא הדיין, הוא העד, הוא בעל דין, הוא עתיד לדון, ברוך הוא, שלפניו לא עוולה ולא שכחה ולא משוא פנים ולא מקח שוחד, ודע שהכל לפי החשבון, ועל התחת שלך שהשאול בית מנוס
לך שעל כורחך אתה נוצר ועל כורחך אתה נולד ועל כורחך אתה חי ועל כורחך אתה מת ועל כורחך אתה עתיד תן דין וחשבון לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא